ואיך הגיעת שלך גודלת? תגיד לי, הידיים יותר פשוט לך? אתם הבנתם פעם איך גודלות הידיים שלנו? למה לא גדלה לך יד אחד ארוך והשנייה נשארה פה? איך הם גדלו סימטריות? מי עשה את זה? איך האצבעות שלך, ראית אותם? לא כל האצבעות שוות. אחת גדולה, קטנה, יותר גדולה, יותר גדולה, יורד למטה חזרה. שקיפלתי את היד, זה היה צריך להתקע לי פה. תראה שמתקפלות כולם נהיו אותו גודל. מי עשה את זה? זה בפג'ו, זה... מה, בול? יש כאן בעל הבית, תגיד לי, אנחנו השתגענו, מה קורה לנו? איזה תכנון. תראה, אפילו ציפורניים לא חסר לך. אתם יודעים, לא היה לנו ציפורניים, כמה מסכנים היינו? יש לך קוץ ביד, מה היית עושה? זה ציפורן, רוצה לגרד, רוצה לתפוס, כל מדויק. תראה את השיניים שלך. יש לך חותכות, ניבים, תוחנות. והכל מסודר בסדר מופתי. אם זה אריה, אז יש לו שיניים שמתאימות לבשר. ואם זה שור, אז יש לו שיניים שמתאימות לעשב. ואם זה פיל, אז השיניים שלו מתאימות גם לעצים. מי עשה את זה? לבן? איזה חול... כזה גדול, הפיל, תראה שהיה לו פה כאן, והוא עם הגודל שלו צריך לרדת למטה לאכול. היה מת! איזה חדק יש לו, יורד למטה ולוקח, שואב מים. וואו, יכול להשפריץ עליך, על הכיפק. תראה, מי עשה את זה? פיל מרים את האף שלו לגובה. לוקח נשימה, הוא יודע בדיוק באיזה אזור יש מים, הוא הולך לפי הקו. מי נתן לו את החוש הזה? יכול ללכת במדבר 4 ימים ליצור מים. הוא יודע בדיוק לאן ללכת. מטורף! רבותיי, בואו נסתכל קצת על הבריאה שלנו, אני לא מדבר על כלום, אבל בואו נתבונן. מה אתה בן אדם?